איך שהתחלת עם תירוצים, פה נפלת. זה הנפילה הכי גדולה שלך בחיים שלך. אני צריך לדעת מה אמר השם, זה מה אני עושה. איך אני יודע מה השם אומר? יש את התורה. והתורה, הקדוש ברוך הוא מסר את התורה לחכמים, משה קיבל תורה מסיני, שרה יהושע, שועל זקנים, זקנים, עד אלינו. רביעים יאמר אדם, אומרים חז"ל, מה בדור שלי אין גדול כזה כמו בדורות הקודמים. יפתח בדורו, כי שמואל בדורו. ובתה אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. אין לך אל הכהן שבימיך, אל תבלבל את המוח. כל אחד בדור שלו, לפי גודל הדור, גודל הפרנס, גודל החכם, זהו. הדור נמוך, הרב נמוך. הדור יותר גבוה, הרב יותר גבוה. אבל אתה נמוך, הרב שלך מעליך. אבל זה הקו, זה עובר מדור לדור, לא יעזור לך. כך זה ניתן מסיני ועד לסוף כל הדורות כולם. אז אדם צריך לדעת, הלו, עשה לך רב יסתלק מן הספק. לפני כמה זמן היה לי איזה מישהו, בחורה שאלה אותי שאלה, זה. אז עניתי לה, אז אומרת לי, אבל רב אחר אמר לי ככה. אמרתי לה, טוב, אני לא מכיר את הרב האחר, ואני לא יודע מי זה אחר, והיה אחד, קראו לו אחר, זה היה, לא יודע מי זה אחר. אבל אמרתי, לא יודע, שאלת אותי, אני עניתי לך, מה אתה רוצה שאני אענה לך כמו האחר? מה, גברה, גברה, קרמית? אמרתי, אם את רוצה ללכת לפיו בשמחה, לכי לשם. אבל לשמוע אחד, ולשמוע את השני, אחד שומע הרב הזה אמר ככה. אחר שואל את ההוא, אומר לו אפור. הלו, מה כתוב בפרקי אבות? כתבתי לה הודעה בחזרה. עשה לך רב, כתב התנא באבות, והסתלק מן הספק. רב ולא רבנים. רב. קו אחד. רק מה? יש כאלה, יש להם שתי רבנים. הרב המקל והרב המחמיר. שרוצה לשמוע מותר? מה אתה אומר? נכון מותר? טוב, טוב. אם הוא מחמיר, הוא הולך להוא. אתה עושה צחוק מליצן את זה. הלו. אמרתי לכם, יש כאלה שאני שואל אותם. אני אומר לו, אז למה לא שאלת? ידעתי שאם אני אשאל את הרב, הוא יגיד לי שזה אסור. אתם מבינים? והוא עשה הפוך. אז איזה מין דבר זה? או שאתה אמיתי, או שאתה עובד על עצמך. אם אתה אמיתי, לך לזה עד הסוף.